טוב שההגה בידיים של אבי חיימובי, דור שני למנהלים תפעוליים במגד. הוא מנהל בעצמו כבר 25 שנה את מערך התפעול של אלפי אוטובוסים. בתור דור שני למנהלי תפעול, אני גם מנהל וגם מתפעל. אני מנהל את התפעול ומתפעל את הניהול. זה מה שהופך אותי למנהל תפעול. כי אני גם מתפעל וגם מנהל. מאז שאני בארץ אני משתמשת רק בתחבורה ציבורית. לא כי בחרתי בזה, כי פשוט אלה היו תלושי נסיעה שקיבלתי ממשרד הקליטה. אנחנו מוודאים שהצמיגים יעברו טסט בצורה הטובה ביותר. גם אם הדבר אומר הוזלה ושימוש בצמיגי וינטג' יד שנייה. במגד אני יודעת שהכל 99%. כאשר אני מאשר לאוטובוס לצאת לנסיעה, אני בטוח ב-99% שהוא מוכן לדרך. מה לעשות? לא תמיד הכל מושלם. ואני מוסיף שחוץ מהמוות, שום דבר לא בטוח. כשאני עם הנכדים שלי, אני רוצה להגיע כמה שיותר מהר. כי אלה שיהיו בריאים, אוכלים לי את הראש כל הנסיעה. ואם נגמרת לי הסוללה באייפון, אין לי במה להסיק אותם. ואז זה הסוף שלי ושל כל האוטובוס. האחריות שלי היא בעצם כפולה. גם מול הממונים עליי וחברות הביטוח בשביל לא לעשות פדיחות, וכן בשביל משתמשי דרך אחרים, כמו אופנוענים, שנצמדים לתחת של האגזוז המזהם שלנו בחורף בשביל קצת להתחמם. מגד הוא כמו האוטו הפרטי שלי ושל הנכדים. רק מה? האוטו הזה עוצר כל 5 דקות, ועולים, יורדים, מלא אנשים. בינינו, אם היה לי כסף, נראה לך שהייתי נוסעת באוטובוס? תגיד, נפלתי על הג'אנטים? וואלה, אני לא מכיר אותו באופן אישי, אבל גם אני מבסוט מזה שההגה בידיים של מגד. העיקר לא אצל דן התחמן המניאק הזה. עוד חייב לי איזה 6.90 על נסיעה שלקחתי אותו לקרמלית. פוקוס, שומרים את ההגה בידיים של מגד.